בסדר, הוא בסדר, הוא הגבוה, אני הגבוה. למה שהוא יסכים ש... למה שהוא יסכים... הוא עכשיו ישן. יפה. איך התחיל הספר? אלוהים משתגע. הוא נרדם. דרך אגב, יכולתי לכתוב... שנייה. כתוב, המלך השתגע ונדמה לה שהוא עבד, נכון? יכולתי להגיד, המלך נרדם ונדמה לה שהוא עבד. יכולתי להגיד, המלך התחפש לעבד ושכח שהוא התחפש לעבד. יכולתי להגיד את זה בכמה דימויים. אבל הוא עדיין מלך. אבל לא, לא ברור האקט של הצעקה. איך צעקה? כי בעלי סבל...